אם יש בארץ ישראל, רבותיי, הגנה, תדעו לכם, זה הגנה של תורה, זה הגנה של יראת שמיים, זה הגנה של שמירת שבתות ומועדי ישראל, זה הגנה של שמירת המצוות, הנחת התפילין וזהירות בטהרת המשפחה. תדעו לכם, אין לנו משהו אחר. אין לנו משהו אחר. שרוצים להקים בית בישראל, רבותיי, צריכים לדעת, מרכז הבית הוא תורה. מרכז הבית הוא תורה, מרכז הבית הוא יראת שמיים. מרכז הבית זה שהילד, אנחנו נשמע אותו מדבר דברי תורה. שהילד יתפלל, שהבנות יתפללנה והבנים יתפללו. שהבנות ילכנה בצניעות, גם בגיל קטן. הנוח לנער על פי דרכו, גם כי יזכיל אסור ממנה, תשאיר אותו מגיל קטן בצורה נכונה. כשאנחנו מדברים, רבותיי, על מציאות של בניין בית, הרי בפרשת השבוע הזאת אנחנו נראה את העניין של המשכן, ויקחו לי תרומה, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. איך אני בונה את הבית שלי? צריך להכין מקום לקדוש ברוך הוא, לא? ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכה. היה צריך להכין לו מקום. איזה מקום אני מכין לבורא? שמישהו יספר לי. איפה מכינים מקום לקדוש ברוך הוא בבית שלנו? במה? באינטרנט פרוץ? עם טלוויזיה מטונפת? עם תוכניות שהשם יצילנו? עם עיתונים בר מינן, השם ירחם וישמור ויציל? ולא יראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, חבר'ה, אתם רוצים אותי בבית? אל תשימו שלט על הדלת, אין כניסה לקדוש ברוך הוא.